הוא לא יודע. כך הוא חולף כל יום, כך היה חולף כל יום, שהיה הוא עוד סטודנט צעיר ותם, הוא ישב פתר הפונקציות עם החבר'ה, וכל הכבוד שזכרת את ה... אתה מקבל ציון שבח. אז התכנסנו כאן, אבא, מה איתך? יפה וכיפות, אוהבים אתכם מאוד. רגע, עוד פעם. ותתפי, יש טעות לגמרי. עכשיו. תשמעו לי גם, באים בברית עולם. עוד פעם. אנקומפית, לא, הוא עשה קופילו לוקרה הזה. לא. וזה זמן לשמוח ולרקוד. פעם. עוד פעם. מצוין, כל הכבוד לכם. אתה רואה? אני מבסוט ממכם אש. הגיע הזמן שמישהו יגיד עלינו משהו טוב. תשמעו לי גם. ומאמי, אין מה לעשות איתו. צריך ללכת לישון. נו. נזכה לראות את הילדים. תשמעו לי גם. ביי. מה יהיה איתך? קופילו לוקריה זה שר גריאו. נו. בת ג'וב יאלי. נו. יאלי. תראו שני. נו. אתה שומע או לא שומע? רגע. אוקיי, תתחיל. כמו שיקור עכשיו. כן. נו יאללה. ושולח חלף נשיקות. זה ככה, תשמעו לי ככה. ממה? תשמעו לי, ואז קורא לך. תשמעו לי, קורא לך. עוד פעם. נטע, לא רוצה, אל תסתכלי עליי. לא, היא מסתכלת עליי ואז היא צוחקת. תעשה את זה יותר קצר. אתה מותח את המילים, זה התחיל לפני ש... יאללה. צריך מוזיקה. והיינו צריכים לעשות ככה, איזה מפגרים, תסתכל. ככה. מה זה? זה התחיל לפני שלום. מה זה? היא לא אחת שמתבלבלת. חמודים, יאללה זוגיונים. אתכם אנחנו אוהבים. זוהי ידותי השנייה, זוהי. אתה רוצה כמו הרמב"ם? ויאנקי וגם. לא, זה לא זה. תעבדי. כל היום יש לך צרב. תורסת את הגיטרה. יאללה, אפשר להתחיל כאילו במוזה. איציק, יד על האחוז. המפיק, תגיד ואתה. זה התחיל לפני שלום. עוד לא. תגיד ואתה, אני לא שומע כלום, יקי. יקי. אני לא חכה. מה?
ואז אמרה בבקשה רבה בבקשה, אני צריכה להגיד לה אני לא צריך להגיד לה תודה, ואני צריכה להגיד לה תודה אני צריך לתת בקרי ברוך יאללה יאללה יאללה, לחזור, לחזור למקומות ואז אמרה תתחתני בבקשה יאללה יאללה, פק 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 תראות את הילדים, פסיק נכדים סוגרן סוגרן, נכדים אין לי חוץ ממך יאללה, לעמוד, לעמוד, נו, מקליטים ותשמעו לי גם, תזוז מהקושייה אז התכנסנו כאן הרגוג יתחו בדם יאף יפה קיבוש יאללה יאללה נו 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 נטה הוציאה לי את זה אמא אשמה נכון? תשמעו, תעשה ככה, אתה עושה ככה? לא לא לא, לא גם יש יאללה נו תעשה ככה כן נזכה להיות את הילדים ו אז התכנסנו כאן, לחגוג את חופתם, יף יצא כיפור, אוהבים אתכם מאוד, וזה הזמן לשמוח ולרקוד. וזה הזמן לשמוח ולרקוד. אמרתי יף יצא. יף יצא, בסדר. ואללה, זהו? קשתו של קופידון לאט נמתחת עם חטא שמינו בנלטו ובו תשמעו לי קורא לך ושולח אלף נשיקות אלף נשיקות כך היה חולף כל יום הוא לא יודע שזה משעמם עולה יפייף וכיפות אוהבים אתכם מאוד וזה הזמן לסבור לך ולרקוד ועשינו פה ספפוס גדול למה זה ביתי ביתי בם צריך להיות מזל טוב וסימן טוב מזל טוב וסימן טוב מזל טוב וסימן טוב סימן טוב ומזל טוב מזל טוב וסימן טוב סימן טוב ומזל טוב